יש לי חלום שקובי ומרים ינצחו בדיבייט הזה. סתם, שיקרתי לכם, שקר גס, אבל זה שישע אתכם. אנחנו טוענים שהשקרים הם אלה שמביאים לאושר של כל פרט ופרט. וכשכל הפרטים מרוצים, אנחנו מביאים לעולם טוב יותר. ומעבר לזה, אני אראה לכם למה העולם יותר טוב כשהוא מורכב יותר. והשקרים הם אלה שהופכים אותנו לאנושיים יותר, ונותנים לנו גם חלק מהמשמעות שיש לחיים האלה עלי אדמות. אז ריבתי באמת קצר כל שאר בנקודות. שמענו מיעל בעיקר על העניין שאנחנו צריכים זהות יציבה, וזה תורם למימוש העצמי שלנו. אנחנו חושבים? לא, אנחנו חושבים שא' זה טוב להטיל ספק, אנחנו חושבים שזה טוב גם לפעמים לא לדעת את האמת, אנחנו חושבים שלפעמים זה טוב להיפגע, אנחנו חושבים שהמכלול הזה זה דבר טוב וזה מייצר את החוויה האנושית. מעבר לזה, אנחנו חושבים שהמימוש העצמי ולקיחת השליטה זה מגיע מהבחירה שלך, האם לשקר, מתי לשקר ואיך לשקר, וזה חלק ממה שמגדיר אותנו, ואנחנו חושבים שאין כזה דבר זהות יציבה אחת, וזה מתחבר בדיוק לנקודה שלי שכל פרט ופרט. למה? כי אנחנו מאמינים שלאדם, כל אדם יש שני רבדים. יש את הרובד הפנימי, מה אני חושב, מה אני מרגיש, מה האינטרסים שלי, איך אני מוצא שנכון ומה אני אוהב, ויש את הרובד החיצוני, שזה ההתנהלות שלי בחברה של האנשים סביבי, שזה התנהלות שהיא גם מילולית. אנחנו חושבים שיש הבדל גדול בין שני הדברים, ואנחנו חושבים שזה לא נכון ליצור מצב של חפיפה בין שניהם. אנחנו לא חושבים שתמיד נכון להתנהל כלפי חוץ בדיוק עם מה שאני מרגיש בפנים. זה לא אומר לדכא חלקים בעצמי, זה אומר לבחור מה אני מעביר מעבר לבילון הזה ומה אני משאיר בתוכי, ואנחנו חושבים שזה דבר נהדר. למה? מכיוון שדבר ראשון, אנחנו מאמינים שעצם קיומה של הבחירה זה דבר טוב. אנחנו מאמינים בבני האדם, אנחנו מאמינים שכל אדם יכול לעשות את ההחלטה שטובה לו, שכל אדם יודע מה האינטרס שלו ומתי לשקר לעזור לו ואיזה סוג של שקר. וזה משהו שעצם הבחירה שקיימת גורמת לאדם להרגיש טוב, גם אם הוא עשה טעות, גם אם שיקרו לו, גם אם הוא שיקר, מכיוון שזו הייתה בחירה שלו, והוא חי את החיים במלואם כמו שהוא מבין אותם, ומכיוון שאנחנו לא קובלים את ידיו מאחורי העובדה שהוא חייב להגיד את האמת בכל מצב. יש לו ברירה. איך זה בא לידי ביטוי? זה יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני סיטואציות פשוטות, כמו למשל, אני בטעות דרסתי את הכלב, אבל אני לא אגיד לילד בן החמש שלי שאני עשיתי, אלא אני אגיד לו שהוא פשוט נעלם. למה? כי אני לא רוצה לפגוע בו, כי זה משרת את האינטרס. אני מגיעה עכשיו לרעיון עבודה, ואני מספרת שאני יודעת 4 שפות, אני למעשה יודעת רק 2, אבל אני אומרת את זה כי זה עוזר לי להגיע למטרה, וזה משהו שמקדם אותי הלאה בחיים, וזה בחירה שאני עשיתי, ואנחנו חושבים שזה טוב. אנחנו חושבים שגם אפשר להשיג את האינטרס האישי מבלי לפגוע באחר, וכבר כיום בחברה יש לנו מנגנונים לווסת את השקרים. אנחנו חושבים שיש את העניין של זהירות, אני יודע שמישהו אחר יכול לשקר לי, ואני נזהר בעצם, אני לוקח את אי הוודאות כשיקול, ויש מזה גם משהו מרגש. ואנחנו חושבים שיש גם ממש עבירות של מרמה שעליהם אתה נכנס לכלא, ויש גם את העניין של הסוציאליזציה, שבעצם מעודדת אותך להגיד את השקרים הלבנים, כי אז לפעמים אנחנו לא פוגעים בבן אדם, אבל היא מפחיתה בשקרים שבאמת יכולים לגרום לנזק רציני. כך אנחנו חושבים שכבר במציאות כיום יש התמודדות טובה עם העניין. אבל מעבר לזה, יש פה נקודה של הצגת העצמי מול החברה. כמו ששייקספיר אמר, כל העולם במה ואנחנו שחקנים. אנחנו חושבים שיש חשיבות אדירה למי שאנחנו מציגים בפני העולם כשאנחנו מציגים החוץ. אנחנו חושבים שאנחנו לובשים על עצמנו כל פעם דמות אחרת בהתאם לסיטואציה. כשאנחנו משקרים באיך שאנחנו מתלבשים, אנחנו משקרים במבטא שלנו, אנחנו משקרים בדברים שאנחנו מספרים. למה? כי אנחנו רוצים לשלוט על איך שהחברה תקבל אותנו, איך שהחברה תסתכל עלינו. והדבר הזה נעשה על ידי שקרים. אנחנו חושבים שאדם יכול להגיע למימוש האמיתי שלו כשהוא מקבל את הפידבק שהוא רוצה מהסביבה, וזה משהו שמושג על ידי השקר. אז אנחנו חושבים שזה לדכא חלקים בעצמך, אנחנו חושבים שזה להפך עוזר, כי אז אני לא מצמצם את עצמי לאדם המשעמם והקטן שאני באמת, אלא זה מציג לחברה את האדם המרשים, את האדם המעניין, את האדם עם הסיפור, את האדם שפה הוא פנקיסט קשוח ופה הוא בעצם חנון משרד, וזה בסדר, מכיוון שזה מה שגורם לך את האושר
שלך, היכולת של אנשים להסתכל עליך. מעבר לזה, נתנו גם ב-POI את הדוגמה של אהרון ובארון. הוא יודע שאם הוא יציג את האמת, החברה תקבל אותו בצורה שהוא לא בהכרח רוצה. כך שאם אנחנו נותנים לו את האופציה לשחרר, אנחנו נותנים לו לעשות את הבחירה הטובה ביותר לו, וזה משהו שאנחנו מאוד רוצים. מעבר לזה, אני חושב שגם האמת זה נטל קשה, ואנחנו לא רוצים להיפגע בעצמנו כשאנחנו פוגעים באחרים, והם לא נותנים לנו ברירה, אלא כל הזמן לפגוע גם באנשים שיקרים לנו, וזה משהו שאנחנו לא רוצים לפני זה. עזבי את הפגיעה שאת עושה באנשים אחרים. אנחנו כבר הראינו לך שכשאני יכול לשקר, רוב השקרים שלי יהיו בשביל להימנע ממותי בטווח הקצר, וכתוצאה מזה, זה מונע ממני תיקון בטווח הארוך. קובי, לא, אנחנו חושבים שבטווח הארוך גם ללבוש פרסונה שאני רוצה זה משהו שיעזור לי הרבה יותר. אז אתה לא יכול לקבוע בשביל אדם. רק אדם יכול לקבוע בעצמו מה עוזר לו בטווח הקצר ומה עוזר לו בטווח הארוך, וזה על ידי שקר. אל תגביל אותו מראש. אז אמרנו שעולם יותר טוב זה עולם שבו כל הפרטים מרגישים שלמים עם עצמם, אבל בראייה הוליסטית, אנחנו חושבים שהעולם יותר יפה כשיש בו מורכבות. העולם שמציעים לנו זה אולי עולם עם ציפיות יותר ריאליות, אבל זה עולם משעמם. זה עולם שבו אנחנו מקהים את הרגשות שלנו, וזה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שמחה, עצב, כאב, פחד, התעלות, ריגוש, וזה מושג גם על ידי שקרים. אנחנו חושבים שאני זה סך החוויות שעברתי, זה כולל הפעמים שאני שיקרתי, כולל הפעמים ששיקרו לי. אנחנו חושבים שזה תורם הרבה, מכיוון שמהדברים האלה אני לומד, ומהדברים האלה אני גם מפיק משמעות. זה מה שמוביל ליצירה, לאותם שירי אהבה שהגיבור שר, שאהובתו בגדה בו, והוא כתב יצירה מדהימה. זה מוביל לסרט העצוב המדהים. זה גורם ליצירה האנושית להרגיש שאני חי את החיים במלואם, כי יש לי את הכל. כי יש לי גם את השקר, יש לי את היכולת להגיד מה שאני רוצה, יש לי את היכולת לשמוע מה שאנחנו רוצים. אנחנו חושבים שזה עולם עם מתח, וזה עולם גם עם אינטנסיטי, ואנחנו מחפשים את המתח הזה, אנחנו משקיעים בבורסה. גם זה קשור למשמעות שלי באופן כללי, מכיוון שהרבה פעמים דווקא לחיות בשקר נותן לי את התחושה הטובה. זה שאני אמצא את האוויר, זה שאני אהיה נשיאת ארצות הברית כי אמרו לי, זה שאני יכולה להגיד לעצמי גם משהו לא נכון ולהגיד למישהו אחר, וכתוצאה מזה להשפיע על החיים שלי. מכיוון שאנחנו אוהבי אדם, אנחנו קוראים לכם לא לקבל את המשהו.